הם מקליטים אותי, שולם ונוגה! אני מדבר בשם לנה עכשיו, אנחנו באמת אוהבים אתכם ואתם צריכים לאהוב את הסרט אמילי, כי אין מה לעשות, הסרט הכי טוב בעולם, אבל לא משנה, נסלח לכם. בכל מקרה, חתונה מדהימה, ועכשיו הייתם הרגע די.ג'יי שולם וגרינברג, אז כל הכבוד. ובאמת, אוהבים אתכם ותמיד נהיה לצדכם, תמיד. גלעד, רציתי להגיד שהיה חתונה מדהימה, באמת מדהימה, ואני אשמח להיות באירוע כזה בברית שלך. גלעד ונוגה, הרבה מזל טוב! מזל טוב, אנחנו אוהבים אתכם! אחלה חתונה! נתראה בברית או בבריתה! נוגה ושולם, שולם ונוגה. כאילו, תסתכלו לי בעיניים ותראו כמה אני אוהב אתכם, אתם זוג מהמם. אני אוהב אתכם מכל הלב. הלוואי שלי באמת אני מאחל לכם, שיהיה לי אהבה כמו שיש לכם, אוהב אתכם מכל הלב, עד 240, כמה שתרצו, נשיקות להורים, אוהב אתכם, ביי. אני הייתי רוצה להגיד דברים כמו שאורן אמר, כאילו אני ישבתי והקשבתי לו וכאילו אתם זוג מהמם, באמת, שולם ונוגה, כאילו אתם הפכים ואתם אחים ביחד ואני אוהב אתכם ואנחנו אוהבים אתכם ומאי, הנה מאי, אני אוהבת אתכם מאוד. אני מצטערת, אני אציל אתכם, אסף פשוט קצת שיקור. לא, רגע שנייה, נכון שתיתי, נכון, אני שמח, אבל זה הזמן שאני הכי אמיתי ואני אוהב אתכם. מה שהוא מנסה להגיד זה שאנחנו ממש אוהבים אתכם והמון מזל טוב, ענק, ענק, ענק. נכון, ונשיקות, וכיף. אחרי שאסף סיים לאכול את המיקרופון ואת הראש של הצלם, אני רוצה להגיד דברים כמו שאורן וכמו שאסף וכמו שמאי אמרו. תצא לי מהפריים, זה שלי עכשיו. עכשיו תצא לי מהפריים. אנחנו אוהבים אתכם ואתם זוג משמיים. לא, זוג לא, עכשיו אני מדבר. זוג משמיים ואנחנו אוהבים אתכם. אנחנו מאחלים לכם אהבה. גלעד, מזל טוב. אחי! מזל טוב מהמורן!